13. מלי, אני רוצה לדבר איתך על העניין הזה שאנחנו בעצם בחורף, צריך להגיד את זה, זה בדיוק הזמן לשימוש בטכנולוגיות. נכון. אני כשאני הולכת לעשות לייזר, היא אומרת לי תבואי בחורף עדיף. אומרים לי תמיד כשאת עושה את כל הטיפולי פיגמנטציה, מומלץ לעשות את זה בחורף, כי אנחנו פחות נחשפים לשמש. נכון, בדיוק. אני אסביר למה. באמת, כמו שאמרת, חשיפה לשמש גורמת לכך ששימוש בטכנולוגיות, זה לא שהוא לא יהיה אפקטיבי, אבל זה יהיה מסוכן הרבה יותר, כי אותן טכנולוגיות, למשל אני עובדת עם טכנולוגיה שנקראת IPL. כן. אגב, לא אמרתי, הקליניקה שלי, יש לי במכבים, שזה צמוד למודיעין, זה המקום המרכזי, ועוד מקום נוסף בראשון, ששם אנחנו עוסקים רק באסתטיקה. ובעצם בקליניקה שלי אני עובדת עם טכנולוגיה שנקראת IPL של חברת לומיניס לייזר, שהיא אחת הטובות בעולם. ובטכנולוגיה הזאת אני בעצם יוצרת איזשהו, זה קביעה, אבל זה קביעה מאוד מבוקרת, ויש קילוף. עכשיו, אותו קילוף גורם לאור להיות מאוד מאוד חשוף. לכן תחשבי שאותה לקוחה שתחזור לשמש מיד, מה היא תעשה? היא תגרום לפיגמנטציה הרבה יותר גדולה. חמורה ממה שהיה לפני. אני צריכה להמתין כאילו, לחכות קצת? עדיף לעשות את הטיפולים בחורף, אלא אם כן אותה לקוחה לא נחשפת לשמש. אבל כן, אלה טיפולים שהאפקט שלהם הוא הרבה יותר טוב בחורף, ללקוחות הרבה יותר קל להם גם למרוח חומרים אחר כך, אם אנחנו מדברים על מדכא מלנין, יותר קל לשים גם על הפנים, כי אנחנו לא מזיעים והתחושה יותר נעימה, לשים מספר חומרים על הפנים לשיקום, כמו שאמרת. מלי, את